כמי ששרת כמ"פ בצבא ועושה מילואים כבר 15 שנים, אני שותף לחלוטין לתחושת התסכול והעוול של המפגינים כנגד ההשתמטות החרדית משירות צבאי ואזרחי. אבל הפתרון המוצע של גיוס כפוי של רבבות חרדים פשוט לא יקרה, וממילא צה"ל לא רוצה ולא יכול לקלוט אותם. אנחנו חייבים לפעול מהראש ולא מהבטן. אז מה עושים? קודם כל מבינים שיש כאן שתי בעיות שונות. הבעיה הקטנה היא שהחרדים לא משרתים בצבא. הבעיה הגדולה היא שמאות אלפי חרדים לא עובדים, ואנחנו, הציבור הישראלי, צריכים לקיים אותם. הפתרון הוא לוותר עליהם כחיילים ולהרוויח אותם כעובדים שמשלמים מיסים. איך זה? על פי החוק כיום, כל בחור חרדי בן 22 צריך לקבל החלטה שתקבע לו את עתיד חייו. או ללכת למסלול של לימוד תורה, או למסלול של שירות מקוצר ואז עבודה. רבים מהם בוחרים בעל כורחם להירשם כלומדי תורה והופכים לנטל על המדינה לכל חייהם. אם נשחרר אותם מחובת השירות הצבאי והאזרחי ונאפשר להם באותו גיל צעיר לצאת לעבוד, אנחנו נראה התרוקנות מסיבית של הישיבות כאשר יישארו רק הלמדנים באמת. וזה דרך אגב מפחיד מאוד את עסקני החרדים, אבל לא יהיה להם כל כך איך להתנגד. המדינה תחסוך מיליונים בקצבאות ובהכנסות ממיסים. אבל כל זה דורש מאיתנו, הציבור הישראלי הכללי, לגלות גמישות ולהתפשר על גיוס חובה לחרדים, לפחות באופן זמני. בקיצור, אנחנו צריכים להחליט אם להיות צודקים או להיות חכמים. אני אגיד משהו לא פופוליסטי, אני מסכים לכל מילה.